הלוואי ואני אצליח להיות בשביל התלמידים שלי, פגע דברים משהו בשבילי. שינה את החיים, אין מה להגיד. Dendei camaradas כאן תומן ג'יגרו פולונסקי עם קפוארה לייב שואו. היום אני נמצא כאן עם תומי, מכוכב יאיר. כוכב יאיר? כוכב יאיר, אלפי מנשה. אלפי מנשה, תלמיד של שוקו. בן מחזור שלי אפשר לומר. גדלנו יחד בקפוארה. אנחנו הולכים לעשות היום איזשהו רעיון, מקווה שתלנו. המורה שלי הגיע ללמד ביישוב שהייתי בן 10 בערך, 9 אפילו. והיה טירוף, אתה יודע, זה היה סדור הזהב, כל הילדים, כולם היו בקפוארה, היה מטורף. הייתי ילד מאוד שמן. 2002? כן, אזור 2001-2002, אני ב-2003 הצטרפתי. כולם היו בקפוארה, היה מטורף, ולא העזתי בחיים. אמרתי, אני שמן, בין סיכוי, ואני לא יכול לזוז. והיה כמה תנועות שקצת עשיתי לפני, עם חברים מהכיתה, אבל לא העזתי. עד שהייתה איזו מסיבת הפתעה לחבר מהכיתה, ושוקו בא עם כל הקבוצה, עם כל הבוגרים והמתקדמים. כשבוגרים ומתקדמים זה אומר בני 15 עם ירוק צהוב, כן? והם עשו שם את הקטע שלהם, ועשו אותה בחצר, והיה מטורף, אין מצב, אמרתי, אני חייב ללכת לנסות, וזהו. יש לך זיכרון של איך הגעת הביתה, או כזה, מה אמרת לאמא שלך שחזרת? זוכר שאחרי הבטיזדו, אחרי שקיבלתי חגורה ארוכה, חזרתי הביתה ואמרתי לאמא שלי שאני המורה קפוארה. וואו. כן, בגיל 12. זה לא קל להיות כבד ולראות את כולם בחוץ, תקופה גם של קופצים, אתה זוכר? שילדים בכיתה היו עושים לך תנאה דיפרנץ' בדשא כאילו בחוץ, ואתה כזה, טוב, אני אתאמן על ג'ינגר מול המראה. זה השתלם בסוף, אבל בסוף הסתדר שזה פחות חשוב קצת לעשות תנאה דיפרנץ' ולעשות ג'ינגר. אבל אתה יודע, זה לא היה קל. האמת שזה מהמסע על הגוף. זה מסע על הגוף וזה נזק מצטבר, ואני מרגיש את זה. זה לא אותו דבר. אנשים לא יודעים, אנשים לא מבינים. זה גם שאלה שאף אחד לא שואל. לא, לא כל כך מדברים על זה. אני עכשיו בקרב, אני והברך נגד הכרס. מי מנצח? מי מנצח? נראה לי שבינתיים אני והברך. זה המאבק להצליח לחזור להתאמן כמו שצריך. מאוד קשה לי, מאוד מאוד קשה לי, גם במשקל עודף וגם בברכיים רעות, ואני, אתה יודע, נכנס לאקדמיה ואני עושה את האימון, ואני בסוף האימון אומר, וואי, איזה כיף היה, איזה טירוף, אני אבוא אימון הבא, איזה יופי. ויום אחרי זה אני קם בבוקר ואני לא יכול כאילו לזוז. ואני, וואו, כל השרירים, כואבים, אבל לאט לאט זה נהיה יותר אימונים בשבוע, ויותר ויותר קל, וזה מתחיל לתפוס. הנה, היום לא כואב לי, אתמול התאמנתי. אתה חושב שנפצעת בגלל המשקל או ש... אני בטוח שנפצעתי בגלל המשקל. אני טוען שבכל ספורט, כשעושים אותו ברמה קיצונית, כשעושים אותו כל יום, כשעושים אותו כל יום כמה שעות, אז הוא מעצב את הגוף בצורה מסוימת. לא נכון. והוא יכול גם, ועם העיצוב הזה, הוא גם מעצב אותו לחוזקות מסוימות, אבל ההופכי שלהם זה בדרך כלל החולשה. נכון. נגיד אצל קפואריסטים, הפציעות שכל הזמן חוזרות, זה ברך, כתף וגב. נכון. ומסיבות ממש פשוטות. הסיבה שהגמישות שלנו באמסטרינג היא, יש כאן אוף בלנס עם הכוח של הרגל. הגב זה כי הפסואס מתקצר ומתקצר ומתקצר, בכל הענפות. והכתף זה כי אין תנועה של משיכה בקפוארה. כן, בגלל זה בשנים האחרונות. וגם התנועה הזאת שהיא מאוד חסרת בהרבה סוגים, בהרבה... זה מגוחך שאנחנו נפצעים שוב ושוב ושוב, ושהתלמידים שלנו ממשיכים להיפצע. מה הדבר או כמה דברים שאתה מרגיש שלמדת משוקו? הרי לכל מורה יש את הטיצ'ינג שלו. אני חושב שהדבר הכי משמעותי וייחודי לקבוצה של שוקו ולמה שהוא עשה בעצם, והתורה של שוקו, זה החברות שיש בינינו. בין המדריכים, אם אתה מכיר אותנו, כמה חבר'ה האלה, נראה לי שאתה מכיר די טוב. אז אין הרבה קבוצות כאלה, אני אישית לא מכיר כאילו. קבוצות כאלה קרובות, זה ממש ברמה של משפחה. שאתה אומר, אני לא יכול בלי האנשים האלה. אין מצב כאילו שאני חי בעולם בלי גליות. אתה מבין? אין מצב כאילו, ואין מצב שהוא יהיה לו בטיזדו או עוד או משהו, אין מצב כאילו, ככה, אתה מבין אותי? משהו קיצוני. איך הוא עשה את זה? איך הוא עשה את זה? אני חושב שהוא פשוט, הוא כזה. אתה מבין? הוא כאילו כזה נאמן וכזה... איך שהוא מדבר על החברים שלו לקבוצה, ואיך שהוא מדבר על המורה שלו, והמחויבות שהוא מראה למורה שלו. משכנע אותך, אתה מבין? אתה גדול. הלוואי ואני אצליח להיות בשביל התלמידים שלי,
פגע בהם משהו בשבילי. שינה את החיים, אין מה להגיד. איך זה להיות מישהו אולי אתה לא מרגיש ככה. איך זה להיות מישהו שהחוזקה שלו או מה שהוא ידוע בו זה לא משהו פיזי. כאילו, אתה מבין מה אני מנסה להגיד? אני מבין בדיוק מה אתה מנסה להגיד. אני רוב הקפוארה התמקדתי בפיזי. כן. עד שהגעתי לאיזושהי בגרות. אז מה שמצחיק זה שגם אני רוב הפוקוס שלי הוא לאו דווקא לנגן בגמבר או לשיר, אתה יודע. קפוארה זה קפוארה על בוריה ויש לה תמיד כאילו שוקו דגל בזה שהכל זה קפוארה, כל מה שיש פה בתחום הזה זה קפוארה ואתה לא יכול כאילו לקפוץ, לבעוט ולהזניח את השעה, אתה יודע. יש מוזיקה ויש פלוריאו ויש את הצד של הריקוד ויש את הצד של הטקס והתיאטרליות והלחימה וכל כך הרבה צדדים איך זה מרגיש להיות כזה בן אדם? מצד אחד זה כיף להיות מישהו שבולט בשירה ואתה יודע, זה משהו מיוחד כאילו. כן. בכלל במוזיקה. יש יותר קפואריסטים טובים מאשר... כן, מאשר מוזיקאים טובים בקפוארה. אז מצד אחד זה מאוד מיוחד וזה כיף, ואתה יודע, מזמינים אותך לשיר ואני אוהב את זה, אהבה מאוד מאוד גדולה ואני תמיד בא לאירועים ואני יודע ששם רוצים אותי. אני יודע שאני בא לבטיזדו וכנראה שהכי תועלת שאני יכול לתת פה מתוך כל האנשים זה בבטריה. גם מתוך עצמך? גם ממני, וכן. אני יודע כאילו, אני יודע שאני לא גרוע בקפוארה, אני טוב בקפוארה, אבל יש פה הרבה טובים בקפוארה. הרבה טובים בלנגן, יש קצת פחות, ולשיר עוד קצת פחות, אתה יודע. זה מאוד חשוב לדעת מה התפקיד שלך בהוליסטי, בשביל ליצור משהו שלם. נכון. הרבה אנשים נגיד רואים מישהו שר טוב, ואז הם אומרים, וואי, איזה יפה, אני רוצה גם לשיר. כן, זה קשה מאוד לשים את עצמך בצד האובייקטיבי הזה, ולהגיד, פה אני צריך לשיר, פה אני צריך לנגן, או לא. או בהודעה הזאת אני לא צריך לשחק, פה אני כן צריך לשחק. מאוד מאוד קשה לשים את עצמך שם, במיוחד שכולנו קפואריסטים, וזו אהבה שלנו, וכולנו רוצים גם לשחק, וגם לשיר, וגם לנגן. אז מצד שני, יש גם אנשים שלא מבינים שאתה גם קפואריסט, וגם שחקן קפוארה, אתה עושה דברים. יש אנשים שחושבים שאני קרולינה. שמי שלא יודע, קרולינה היא זמרת קפוארה, היא לא קפואריסטית, בכלל היא רק שרה שירי קפוארה. אז, ואני לא קרולינה. אני אוהב לשחק קפוארה יותר מהכל. מתי הרגשת נוח עם התואר זמר טוב, מוזיקאי טוב, כאילו מתי אתה גם קראת לעצמך ככה? בדרך כלל, נגיד בעבר, קפואריסט טוב או מורה טוב, היו קוראים לו מסטר לפני שהוא נהיה מסטר. ובדרך כלל הקהילה מכתירה אנשים בתפקידים מסוימים, או למשבצות מסוימות, לפני שהם מרגישים ככה בעצמם. לקח לי כמה שנים עד שהרגשתי בנוח בכלל עם הקול שלי. תמיד כאילו אהבתי לשיר, תמיד. לפני הקפוארה? לפני הקפוארה לא העזתי כל כך, באמת לא היה נוח עם הקול שלי. אבל תמיד מאוד אהבתי מוזיקה, מאוד אהבתי לשיר ולנגן, ואני דופק על הכל, ואתה מכיר אותי. אבל גם כשכבר התחלתי בקפוארה והתחלתי לשיר והייתי שר בהודות, אז אתה יודע, הרגשתי קרפד כאילו. אני אוהב לשיר וזה עובד ודברים קורים טוב, אבל כאילו... לקח כמה שנים עד שעברה לי הנעימות הזאת, שהתבגרתי קצת והתרגלתי לקול שלי, ואולי גם משהו בשירה קצת כזה תסתדר, ופתאום אתה שומע סרטון של חבר משחק ואתה שר ברקע ואתה אומר, היי, זה דווקא סבבה. הקפוארה בארץ היא מושפעת מהרבה זמרי קפוארה שונים. נכון. אנלונגה, נניאס, וואבויז, אולי פחות, אבל מרמברנקה, סוסונה כמובן, אקורדיאון, ובגלל כל הערבוב הזה, גם בהודעה המוזיקה שלנו יוצאת מעורבבת. אחד מנגן ברימבאו ככה, אחד שר של ככה. ובברזיל, נגיד בקורדאו ג'יורו, לא ישירו כמו בקבוצה אחרת. הקדנציה של הקבוצה היא ידועה והיא ברורה. נכון. בעיר. ובארץ, כמו שפיתחנו סגנון קפוארה, עוד לא פיתחנו סגנון מוזיקלי. ובמיוחד לחבר'ה צעירים זה מבלבל. כי לפעמים הם רואים את הבוגרים, ומנסים לקפוץ לאיפה שהם עכשיו, בלי שהם עברו את כל הדרך שהבוגרים ניגנו פה. יש בנגינה עניין מאוד מאוד חזק, זה משהו שקשה מאוד לשים עליו את האצבע, בתור כאילו האיכות הספציפית הזאת, אבל אני קורא לזה בשלות. שאתה פשוט צריך לנגן מלא, ולהקשיב מלא, ולחפש, לשמוע מלא דיסקים, אתה שומע דיסק,
תשמע אותו, תנגן איתו פנדרו, תנגן איתו ברימבר, תנגן איתו טבקי, ממש תעבור אחד אחד ותנגן. ולכל הרי קבוצה ולכל דיסק יש עיתוליות סווינגי טיפה אחר, ואתה יודע, אתה יכול לנגן פנדרו טו צ'טו טום טה, אתה יכול לעשות טום צ'טו טום טה, טום צ'טו טום, יש לו יותר כזה קפיציות. אז אתה צריך, אני הרבה פעמים לוקח, שומע שיר, ואז אני לוקח טוף, נגיד פנדרו, לא יודע מה, ואני מנגן בצורה מסוימת, ואז אני ממשיך בסווינגי טיפה אחר. ואני מנסה כזה להתאים את עצמי ולראות מה מתחבר עם מה. ואז אני לומד איך ליצור כאילו הרמוניה. אתה יודע, להיות קשוב למי שמנגן איתי, זה מאוד מאוד חשוב, הרבה אנשים, גם שהם משחקים קפוארה, גם שהם מנגנים, אז שניהם זה שיחה. לא רק משחק קפוארה זה שיחה, גם שניהם ברימבר מנגנים עכשיו, הם גם מנהלים שיחה. כן. ואם יש לך יותר מדי מה להגיד, אז זה לא שיחה, זה חפירה. או מעט מדי. אנחנו מגיעים לאימון, עושים בערך שעה ו-20 של קפוארה, אולי 10 דקות של נגינה. נכון. ואז... לא מספיק. לא, ואז זה יוצא שאנחנו טובים פי whatever, מאשר... וגם נגיד אומרים שבן אדם צריך לצבור 10,000 שעות בשביל to master. כן. אז אולי נגיע לזה בקפוארה, אנחנו צריכים עוד המון. יכול להיות שאנחנו לא יודעים, ובעצם כל מי שמנגן טוב, ניגן מלא, כאילו זה לא כזה, אתה יודע, זה לא כזה סוד, מי שרוצה להיות טוב במשהו צריך להתאמן, גם בנגינה. מאוד פשוט. יותר אנשים מסוגלים בבית לשבת ברימבר, אבל אף פעם לא שמעתי מישהו שהוא יושב לשיר. ואז הסיטואציה של השאר בהם, כביכול זה עם אנשים. נכון. והסיטואציות האלה הן מועטות פשוט. אז אני דווקא שר המון המון המון. לא תמיד אני אפילו מנגן, אני גם משתדל, מה זה משתדל? אני שר פשוט, כל היום. כן. באוטו. יורלב ומיאבידה קנטה. כן. באוטו, באימונים, בבית, במקלחת, כל הזמן פשוט שר, בעיקר של הקפוארה. אבל not exclusively. וזה גם מאוד חשוב, כן, צריך לשיר קצת מול המראה. אם אהבת מה שראית היום, יירשם לערוץ יוטיוב או בפייסבוק קפוארה לייב שואו. אם אתם רוצים למצוא את תומי, אתם יכולים למצוא אותו בקפוארה אלפי מנשה.